יוסף מתוודה על האחים שלו. רבותיי, רגע, אני רוצה לומר לכם שבשבת האחרונה שאני קראתי בתורה, היה קשה לי לקרוא, כי לא ראיתי את האותיות. ירד לי דמעות, אני קורא ויורד לי דמעות, וקשה לי לקרוא את האותיות, אני קורא גם נגיד את הדמעות, כי מי שבאמת מתבונן בדברים, כל פעם מתרגש מזה מחדש. אז רבותיי, הקטע של ההתוודאות של יוסף לאחים שלו, זה קטע שקשה להכיל אותו. זה פתאום בומבה. אדם יכול לחיות עם מציאות של חיים, עם הבנה מסוימת, ולהיות בטוח בציטר, יצקת דרכו לא במאת האחוזים, במיליון אחוז, ברור לו שהוא צודק, וכולם לא מבינים כלום, ורק הוא מבין, ורק הוא יודע, ומה קרה לך, ומה אתה מדבר, ויש לו ראיות, ויש לו קבלות, ולשיטתו הוא צודק. וכאן רבותיי, זה עוד יותר מזה. האחים, היה להם ראיות ברורות שיוסף מגיע לו העונש. וגם אומרים חז"ל אומרים, שגם כשהאחים שלו אומרים אחד לשני, אבל אשמים אנחנו, שראינו את אחינו בצרת אחינו, מתחננו אלינו. הם אומרים חז"ל שהאחים יודעים שיוסף מגיע לו עונש, רק בגלל שהוא בכה, מידת רחמים של יהודי צריכה להיות גדולה והם צריכים לרחם עליו. אבל היה מגיע לו עונש. והם צירפו שכינה עמהם. אתם מבינים על מה מדובר בתאים? הם צירפו שכינה עמהם, ובגלל זה כתוב שם ויבק אותו אביו. זוכרים את הפסוק הזה? ויבק אותו אביו. כולם חושבים ויבק אותו אביו, זה יעקב בכה על יוסף. חז"ל אומרים, ויבק אותו אביו יצחק בכה על יעקב. הוא בכה שהוא לא יכול לגלות לו מה קורה עם יוסף, כי יצחק ראה ברוח הקודש. ולמה יוסף ויעקב לא ראה ברוח הקודש? כי האחים שיתפו שכינה עמהם, והשכינה לא נתנה ליעקב. כיוון ששיתפו שכינה, אז מהשמיים נעלו ליעקב את רוח הקודש, שלא ידע מה קורה עם יוסף. אתם מבינים מה קורה פה? זאת אומרת, רבותיי, שהם הצליחו כביכול לשכנע את השמיים בצדקת דרכם. ומה בסוף? פצצה לתוך הפנים. רבותיי, הכל מתנפץ לתוך הפרצוף. מה קורה? נורא והיום. בואי נה. לא יאמר כי יסופר. אני יוסף. העוד אבי חי? מה זה? מה זה אני יוסף, העוד אבי חי? כולם שואלים את השאלה המתבקשת. הרי רבותיי, מהפעם הקודמת, מהפרשה הקודמת, האחים לא חזרו הביתה. הם יצאו, אנשים שולחו, הם הבוקר אור, והאנשים שולחו הם וחמוריהם, ואז מיד יוסף אומר לאשר על ביתו, שזה היה הבן שלו, תרדוף אחריהם ותגיד להם, מדוע, למה עשיתם רעת אחת טובה, סוף פרשה קודמת. והוא החזיר אותם. זאת אומרת שמהפעם הקודמת שהם באו, הם עדיין לא הלכו הביתה. אז מה אתה שואל אותם עוד פעם, עוד אבי חי? כבר שאלת אותם, השלום אביכם הזקן, ויאמרו שלום. הם לא הלכו הביתה, מה אתה שואל אותם? הם בדיוק כמוך, אתה והם פה. מה זה העוד אבי חי? רק הייתה פה תוכחה של יוסף לאחים שלו. אני יוסף אשר בחרתם, העוד אבי חי, אתם כל הזמן אומרים עבדך אבי, בקירותו ואין הנער ומת, אין הנער ומת. תגידו לי, נשאר לאבא שלי חיים בכלל אחרי מה שעשיתם לו, שמחרתם אותי לכאן? רבותיי, זה פצצה לתוך הפנים, איך זה יכול להיות? טעינו? חיינו 22 שנה בטעות, שאנחנו בטוחים בצדקת דרכנו, ושיתפנו שכינה עמנו, והכל בסדר. ופתאום מתקיים כל החלום שלו, השתחווינו לו, ווואלה זה יוסף, הוא מראה להם שהוא מעול, מראה להם שטר כתובה, מראה להם שהוא שמר על כל התורה. מה הולך כאן? בואי נעשה פצצה לתוך הפנים. חיינו בטעות. טעינו. אדם יכול להיות בטוח בצדקת דרכו, במיליון אחוז, ופתאום זה מתפוצץ לו בתוך הפרצוף.